הנה חג'אג'. עליו נאמר, תן לי יבנה וחכמיה. נכון, חג'אג' לא מצליח לעלות את הכדור מספיק גבוה. ואליהו עכשיו בדרך עם פנימי, פנימי נותן לו פליק. וליאור אליהו ניגש לפנימי ונוזף פה על עבירה לא ספורטיבית. גם השופטים אומרים שהעבירה הזו לא ספורטיבית, ואני אגיד לך את האמת, היא לא ספורטיבית. היא עבירה לא ספורטיבית, היא מכוערת, והיא מה שמבדיל בין גיא פנימי להיות שחקן טוב באמת. הרי זה לא שלא היה לו זמן לחשוב. אוקיי, אחורה. היה לו זמן לחשוב על זה, הוא עשה את זה בכוונת מכוון, גם כדי להדליק פה את הקהל, וזו טעות גדולה. בוא נשמע את זריף. אחורה עובד לצוריק, יעני. עבירה לא ספורטיבית. בסדר לעלות ולנסות לשים את היד על הכדור, אבל לתת כזו זפתה על ליאור אליהו מאחור, שיכולה להכשיל אותו ולשלוח אותו לנפילה קשה. למה? לא, זה אפילו יותר מהסכנה לאליהו. זה היה פה בשביל להדליק את הקהל, בשביל לתת לקהל שהוא ממילא מראה רגשות כעס על זה שהקבוצה שלו חוטפת. זה היה ללכת עם הצד הכי נמוך והכי מכוער שקיים פה עכשיו. אני חושב שזה אחד הדברים היותר מכוערים שאני ראיתי. אני חושב שזה פשוט מכעיס. אני חושב שזה מכעיס, זה מעליב אותי לא כמאמן שמתעסק בתחום הזה, כספורטאי אפילו. קודם כל אני רוצה להתנצל בפני ליאור, באמת זה לא לעניין, לא במשחק הזה, ובטח שלא ליאור שהוא חבר טוב, ובאמת אני רוצה להתנצל. מה עובר בראש, כאילו שהולכים לעבירה לקסח לבן אדם את הצור? בלייקאוט, ואחר כך עוברים לך הרבה דברים בראש, ודבר ראשון זה אתה מתחרט על זה, ובאמת שאני מתנצל.